17 בני אדם נרצחו בפיגוע באוטובוס בקו 37 סמוך לכניסה לשכונת כרמליה בחיפה לפני 17 שנים. מכל הפיגועים הקשים שידעה ישראל באותה תקופה, הפיגוע ההוא נצרב בזיכרון בשל הילדים ובני הנוער שהיו עליו, תלמידות ותלמידים שעשו דרכם הביתה מבית הספר ומעולם לא חזרו. אחרי הפיגוע באו לעולם חמישה ילדים חדשים, ילדיהם של הורים שאיבדו בנות ובנים. שמעתי שבעצם טל עלתה על אוטובוס והיא הייתה מאוד קרובה למחבל ואז המחבל התאבד. מיקה קרמן תהיה בקרוב בת 13. אביה, רון, איבד בפיג בפיגוע בכרמל את בתו טל עוד בטרם עלאו לה 18 שנים. כשהייתי בערך בת 3 אז אבא שלי סיפר לי מה קרה ואז כאילו התחלתי יותר להבין שהייתה לי אחות. פעם שאלתי אם היא הייתה אוהבת אותי, ואבא שלי סיפר לי שיש הרבה דברים שגם היא וגם אני אוהבות, ולפעמים גם תנועות ידיים שאנחנו עושות, שזה מזכיר אותה, הייתי רוצה לדעת מה היא אוהבת. ואיך את uh, מרגישה כשמתקרב יום הזיכרון? מה זה עושה לך? כשהייתי קטנה זה לא כל כך השפיע עליי, אבל לאט לאט כשהייתי יותר גדולה, כזה נחנק לי הגרון ביום הזיכרון. רון קרמן, כמו הורים אחרים שאיבדו ילדים באותו פיגוע, פועל זה שנים להנציח את זכרה של טל. כשמיקה הייתה עוד קטנה, אז היא באה איתי ועזרה לי להשקות את הצמחים, ואז היא שואלת אותי, והיא הייתה בת שלוש או ארבע, אז איפה טל? אני אומר לה, כאן, מתחת לאבן. ואני לא אשכח איך שהיא מתכופפת, והיא מסתכלת מתחת לאבן לראות את טל. מה אתה משיב כששואלים אותך אם מיקה היא דרך להנציח את טל? לא, ממש לא קשור. ושוב, העובדה שאני ניסיתי פעם שנייה, אחרי הפיגוע, אני לא מנציח את טל דרך מיקה, ממש לא. אני מאוד מנסה להקפיד שלמיקה יהיו את החיים שלה. מיקה נולדה לתוך המציאות הזאת, הוא מספר, ולפעמים הפחדים שלו מאז... משפיעים עד היום. רק לפני חודש וחצי, חודשיים, הייתה לי התלבטות מאוד קשה, כי מיקה הייתה אמורה לנסוע באוטובוס. והתשובה הטבעית שלי הייתה לא. ואז אמרתי, נלחמתי בעצמי, ובסוף השארתי לה לנסוע באוטובוס. איתן צור יהיה בקרוב בן 14. הוא לא זכה להכיר את אחיו אסף, שהיה בן 17 כשנרצח על האוטובוס בכרמל. את האמת, לפי מה שהבנתי, ניסו להוריד אותו בתחנה לפני, שמה שקרה, אבל הוא הרגיש לא טוב והוא רצה ללכת הביתה. ואז הוא פשוט המשיך, והמחבל התאבד. איזה סיפורים שמעת? הרוב הסיפורים על איכשהו היה הולך לבית ספר לשער, מחכה שההורים שלי הולכים ואז הוא היה חוזר, הולך הביתה וגולש בגלים. לא הרבה חוץ מכמה סרטונים שאימא שלי הראתה כשהם היו בסינגנפור, הייתי רוצה להכיא אותו קצת יותר. נראה לי שאני והוא היינו בימים מתחברים אם הוא עדיין היה פה. מה זה יום הזיכרון בשבילך? יום של תמיכה להורים שלי, לעזור להם. להתאבל איתם, אבל גם לעזור להם ולתמוך בהם. האם, לאה צור, מספרת על הנסיבות שנולד בהן איתן. כשיש לך תינוק ואתה מחזיק אותו, אתה חייב לשמוח, אתה מחייך אליו. לא משנה מה אתה מרגיש בלב, אתה תגדל אותו הכי טוב שאתה יכול. זה מה שאנחנו נפתחנו לו, וזה מה שאנחנו מקיימים. אנחנו שמחים איתו, שמחים בשבילו, שמחים גם לשאר הילדים, לכל המשפחה, אבל תינוק מכניס חיים הביתה, זה ברור. עכשיו איתן הוא קשור לאסף כי גם השם שלו קשור, כי רצינו שם שקשור לאסף וחיפשנו שם, ניסינו עם השינוי של האותיות ולא הצלחנו ובסופו של דבר אחרי תהליך משעשע יוסי מצא בתורה שאסף, הימן ואיתן היו אחים לשבט ולמקצוע בחצר דוד המלך והוא מכניס חיים הביתה, הוא, אנחנו חיים, אנחנו מרגישים שאנחנו מקיימים גם צוואה של, של ההורים שלנו, אנחנו ממשיכים את החיים, אנחנו יוצרים חיים. נוסף על מיקה ואיתן, גם גיל, אדם וליעד נולדו לאחר הפיגוע להורים שאיבדו את ילדיהם בפיצוץ האוטובוס בחיפה לפני 17 שנים.